מה, שלחת לשאול רב, סייעתא דשמיא. אין דבר נושא שלא צריך להתייעץ בו. כל דבר צריך להתייעץ. אם זה קניית דירה, ואם זה קניית רכב, ואם זה, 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 מה שאתה רוצה, מה שאתה רק חושב בחיים שלך, ודאי להתחתן עם אישה. כל דבר שאתה עושה, תתייעץ. אל תסמוך, ואל בינתך, אל תשען. אל תאמין בעצמך. אתה מאמין לעצמך? אתה לא רואה את התמונה. מי שרואה את התמונה הכי גרוע זה אתה. מהצד, אפילו ילד קטן יכול לראות אותה יותר טוב ממך. הוא יכול לקלוט דברים שאתה לא שמת עליהם לב. כי אתה מתלהב. כי אתה רוצה כבר את הפתרון. כי אתה כבר אין לך סבלנות. הוא כבר רווק, והוא רווק מושבע, והוא מת להתחתן. אז מישהו רואה, וואי, איזה אישה. הרבה אומר, וואי, איזה אישה, השם ילחם. גם הוא אומר, וואי, איזה אישה. רק כשאלך, הוא אומר, אתה וואי. הוא עושה, וואי, איזה אישה. הוא עושה, וואי, וואי, ברבינן, איזה אישה, השם יצילנו. או הפוך, בחורה. איזה בחור פגשתי, וואו, וואו. הבלורית שלו, אף הברוח. חתיך, חתוך כולו. בא מישהו מסתכל, אבל תגיד, מטומטמת, זה? זה יהרוג אותך. איך יהרוג אותי עם נשמה טובה? בטח נשמה. הוא יוציא לך את הנשמה עם כפית. מה נשמה? אתם יודעים, יש בנות שמסתובבות עם ערבים? אין דברים כאלה, מטורף! אני ישבתי עם מישהי שהלכה עם ערבים, כמה כאלה לצערי? אתה יודע איך הוא מפנק אותי? בטח. אני גם מפנק את הדג שאני שם לו, אני שם לו בצק, אני שם לו תירס. אחרי שאני תופס אותו, אני שם אותו על המנגה. גם אני מפנק אותו, הוא יפנק אותך עד המנגל, חכי תגיעי לכפר שלו. הוא ישבור לך שן שן, עצם עצם, הוא ירסק לך את העצמות שלך. על מה? למה הלכת שמה? חסר לך בחורים בעם ישראל? אבא יגיד לה, היא לא מקשיבה, אמא תגיד לה, היא לא מקשיבה, חברים, הם לא שומעים אף אחד, הם נהיים אטומים. ברוב המקרים גם ערבים יודעים לחשף, יודעים כישופים. הם לוקחים מכל מיני מחשפות, כל מיני שיקויים, שמים למחורה בקפה, תראות, דבר אל הלמפה, היא נהיית כמו זומבי, רובוט. היא לא יודעת מה היא רוצה מעצמה. למה? התייעץ לפני זה, בדקת, גברת, לאן את הולכת? לאן את הולכת? את הולכת להתחתן, להקים בית, בדקת מי זה הגבר שאת הולכת אליו עכשיו? מי זה, האם הוא באמת נאמן? האם הוא ישר? אם הוא לא... היום דיברתי עם איש. הרב בא לי לפני החתונה, איזה בחור טוב. פתאום אחרי החתונה אני רואה שהוא מאמר, כלפן. שטיין, הרס לי את החיים, הוא לא ימצא בבית, בזבז הון כסף על קלפים, אין לי חיים. ממהרים, פזיזים, ובסוף אוכלים מרורות. למה לא מתייעצים? הוא תשועה ברוב יועץ.